Get online, noobs. Yeah, I'm getting in game now. I'm איתה מה שומע? איתה מה, למה אנחנו חייבים לשחק מולם? שוב, לא ניצחנו? אתה דפוק, הפסדנו להם. והם לא עשו ריקורד לסטארט-אפ, זה מה קרה כיף. אז עכשיו עושים רימאץ' כאילו? כן. גם, זה אני... אנחנו בלו קייף קודם. אוקיי, going to record start-up. אתה עונה לך לעשות ריקורד לסטארט-אפ. יופ, שים. פחות עכשיו אין, אני אמן זה אין אותם אסף, תקור את המילים האלה. הלאה, סומך עליך. מעצבנים תהיה, מה אתה מטומטם הזה? איתה, איך אני אעשה ריקורד לסטארט-אפ אמרת? מטרה, ואז חלון במסך. כל המסך. ריקורד. Okay, yeah, I'm going to protect the bandit. Yo, Sasson, coming? Jonathan? Yeah, I'll see you on the start, but no, Wait, I'm flexing my own shit first. Okay, I'm waiting. Yeah, you suck my dick, kid. Wait, I need to show my programs so people will not think I hack. Exit X-Fire. Let's show my programs. See? Guys, I'm not hacking. Let's start Task Manager. Applications. That's my applications, yo. See every application. Processes. All of my...